עבור המנמרים בהחלט אני חושב שהסטארט-אפים יכולים להביא הרבה מאוד חדשנות ופתרונות שלא מוצאים אותם בדרך כלל אצל הספקים הגדולים. אנחנו ב-IBM עובדים מול הסטארט-אפים בישראל בשמונה שנים האחרונות באינטנסיביות, וכשמסתכלים על מספר שיתופי הפעולה והפתרונות שה-IBM בחרה מתוך הסטארט-אפים בישראל, בהחלט אפשר למצוא הרבה מאוד חדשנות ופתרונות מעניינים שיכולים לתת יתרון עסקי. כמעט בכל התחומים, התחומים שב-IBM, את IBM מעניינים, ובארץ מצאנו כר נרחב, זה הרבה בתחום הטלקום, תחום מאוד חזק, בתחום הפיננסים, בתחום ה-FSS, ה-Financial Services, בהחלט תחום חזק, בתחום הריטל, יש לנו לא מעט שיתופי פעולה כאן, אבל בעיקר, וזה עם הקבוצות הגדולות או עם הארגונים הגדולים בהייטק הישראלי, אבל אם מסתכלים פנימה ורואים איפה שיתופי הפעולה עם החברות הקטנות, אז בהחלט אפשר למצוא שם פתרונות מעניינים כמעט בכל התחומים. בשנה האחרונה, אחרי 8 שנות פעילות, אני לא יכול לדבר על ההכנסות של IBM בלבד, אבל ההכנסות המשותפות של IBM עם הסטארט-אפים בישראל עברו את ה-1.2 מיליארד דולר. מנמרים היום מתמודדים עם לחצים גדולים מאוד של טכנולוגיה מצד אחד, דרישות עסקיות מצד שני ומגבלות תקציביות מהצד השלישי. חברות הסטארט-אפ, כאשר הם עובדות עם ארגונים רב-לאומיים מובילים כמו HP, מביאות טכנולוגיה חדשנית שעוזרת למנמר להתמודד עם האתגרים הטכנולוגיים והעסקיים שהארגון שלו מציב לפניו, כדי שיהיה ארגון גמיש יותר ומגיב מהר יותר לדרישות העסקיות. אנחנו מביאים את HP הגדולה, את העובדה שאנחנו חברת מערכות המידע והטכנולוגיה הגדולה בעולם, את העובדה שאנחנו פורסים ב-170 מדינות, את העובדה שאנחנו חברת טכנולוגיה מצד אחד ושירותים מצד שני, לטובת הסטארט-אפים הישראלים. אנחנו מחבקים את הסטארט-אפים, אנחנו עושים יחד איתם פיתוח עסקים בחול, אנחנו עוזרים להם להשתמש בטכנולוגיה של HP, והכי חשוב, למכור, להגיע מהר לשווקים ש-HP נמצאת בהם, כדי להגיע כמה שיותר מהר להכנסות. אנחנו עובדים עם קהילת ההייטק הישראלית, עם מעל ל-300 חברות ישראליות שמוגדרות כסטארט-אפים וכיצואני תוכנה. אורקל ישראל מסייעת לקהילה הזאת בשני מובנים עיקריים. א', מבחינה טכנולוגית, אנחנו מעמידים את כל כוחות הטכנולוגי אקספרט שלנו, בין בעולם, בין בישראל, לטובת אותה קהילה, שתטמיע את מוצרי הטכנולוגיה החדשים של אורקל, כולל החברות שאנחנו רוכשים, כמו BA, כמו גולדן גייט, ולאחרונה כמובן סן. מבחינת שיווקית, כל מערך מחירות העולמי של אורקל עוזר לאותם סטארט-אפים מבוססים טכנולוגיית אורקל, למצוא לקוחות בעולם. סך הכל זה אינטרס משותף, גם בעולם וגם בישראל. למעלה מ-85% מקהילת יצואני התוכנה הישראלים מבוססים על אורקל. מעל 30,000 ISVs ואויים בעולם מבוססים על טכנולוגיה של אורקל. וללא ספק לעולם הסטארט-אפים, ה-SVs וה-OEM, יש חלק מאוד חשוב בדומיננטיות של הטכנולוגיה של אורקל בארגונים בעולם. אנחנו משקיעים בדברים שהם סקלבילים כמובן, סקלבילים גם ביכולת לצמוח בתוך הארגון ולהגיע לממדים גדולים. הזכיר פה את אלטרניטי, מקודם הנציג של אורקל. זו דוגמה טובה מאוד, זו חברה שההטמעה שלה היא קצרה מאוד והיא קלה מאוד, כי אתה יודע שאם חברה צריכה עכשיו לבוא ולעשות טמעה קשה או מסובכת, אף אחד לא רוצה לדבר איתה בארגון, יש הרבה מאוד כאבי ראש אחרים. הטמעה קצרה, סקלביליות, וצריך להיות פתרון אלגנטי שכל אחד מבין אותו. מבחינה מסוימת זה איזשהו המשך טבעי של כל התחום של וירטואליזציה, לפחות בעינינו. שזה גם תחום שאנחנו משקיעים בו הרבה, כי אנחנו מאמינים שזה, מבחינת דאטה סנטר, זה הכיוון שדאטה סנטר ילכו אליו. אם לא היום, אז בוודאי לא אחרי כמה שנים הקרובות, שבעצם כל תשתית המחשוב, כל תשתית הסטורג', הנטוורקינג, קליינטס, PCs וכולי, יהפוך לסביבה שהיא הרבה יותר איזה סרוויס, קודם כל בתוך הארגון, ואז כפועל יוצא גם מחוץ לארגון כשירותי קלאב שונים ושונים. כמו כל תחום שהוא חדש, שהוא סקסי, צריך להיזהר מהייפ
מטורף. יש הרבה רעש, יש הרבה אנשים ש חושבים שהם זיהו פערים משמעותיים, בסופו של דבר הפערים האלה התגלו כפיצ'רים קטנים יותר, טקטיים יותר, ואופרינג רחב יותר. בסוף זה חוזר אחורה, אני חושב, לבסיס. הרבה פעמים אתה בא ואתה אומר שהיא חברה נורא מעניינת שהוא תשתית פיננסית, הוא אומר לך זה נהדר, אבל אני רק יכול מחכה שה-CP'ים קראו לי את זה. ברגע שזה המצב וזו הסיטואציה הזאת שאנחנו נזהרים מאוד מהעולמות האלה. ואני מתאר שיר שבאום אזורים שלמים ב-IT שבאמת ה-CPI של ארגון ה-IT לקנות אותם מספק אחד גדול, והם היו פה קודם על הבמה, ולסטארט-אפים מאוד קשה להיכנס למקום הזה. אפשר, אבל קשה.